5 שנים לא היינו כאן. בואו תראו איך נראה פרויקט אחרי 5 שנים. יש לנו פה שער מדהים, ריצוף אבן טרוורטין, הכל נראה דנדש, יפה. יש לנו פה צמחים בעיצוב דו-מימדי עם לימונים. תראו איזה גודל של לימון. בואו תראו איזה יופי. עשינו כאן דק יפה, דק מעץ ציפיה. הכל נראה כמו שסיימנו אותו. לא קופץ שום דבר, המסמרים לא יוצאים, ברגים לא יוצאים. ריהוט גן, עבודות מסגרות, תאורה. וואי. בואו. יש לנו פה קופינג טרוורטין, אלמנט מים יפה, בלי עצות, בלי יתושים, בלי חרקים. הכל נראה כמו שסיימנו. זאת איכות. זורם לנו כאן, המים שקטים. תראו איזה יופי, הבריקים האלה נראים על הקיר, שום דבר לא מתפורר, הכוכלה נראית כמו שסיימנו אותה. בואי. מת על אלמנט מים הזה. ככה זה נראה, זה אלמנט יפה. בואו תראו מה יש לי להראות לכם מאחורה, בואו. יש לנו פה דק יפה שיוצא החוצה, דניות פח יפהפיות, מטבח חוץ, פגז, פרגולה מדהימה. יש לנו פה דק יפה עם ג'קוזי שקוע, הכל שטוח, הכל יפה, גישה לחדר מכונות שלא רואים אותה, אלמנטים של תאורה תלויים כאן מלמעלה, גזיבו מדהים עם המון פיתוחים ונגרות בתוכו ובחוץ, משהו שבאמת לא רואים כל יום. אם גם אתם רוצים פרויקט כזה, תעשו פולו.